כשזוג בוחר לפנות להליך משפטי, הם הולכים בגישה של עד הסוף. אנחנו הולכים לקבל מה שמגיע לנו בכל מחיר. לפני רגע הייתם זוג עם היסטוריה של שנים יחד, ועכשיו החלטתם שאתם הולכים לקבל כל שקל שמגיע לכם, ואתם מוכנים לעשות הכל בשביל להשיג את זה. ובמצב כזה נכנסים עורכי הדין הכי יקרים לתמונה, כי אתם רוצים ייצוג נכון. בעשירית מהמחיר ומהזמן של הליך משפטי אפשר להגיע להסכם גירושין שיהיה מקובל על שניכם. בהסכם שני הצדדים מגיעים להסכמות, בלי הליך משפטי שנגרר שנים רבות, והכי חשוב, בלי שופט שמחליט במקומנו. נעים להכיר, אני עורכת דין אלינה ספיר, מגשרת מוסמכת ועורכת דין לענייני משפחה. ניהלתי הליכי גישור לעשרות זוגות בהצלחה, במצבים כמו שלכם בדיוק. אני מאמינה בלב שלם שכשמדובר בעתיד ובמשפחה שלכם, גישור גירושין הוא ההליך הכי נכון והנעים ביותר. בליווי אישי של מגשר, עורך דין מנוסה מוביל בתחום, ניתן להגיע לתוצאה אופטימלית ולהסכם ששני הצדדים יהיו מרוצים ממנו. אז קדימה, אני כאן כדי לשמוע אתכם ולתת לכם שיחת ייעוץ ללא התחייבות. מילאו פרטים כאן למטה ואחזור אליכם בהקדם.